טוב לכולכם, אתם על הפטריוטים, אנחנו פה מ-9 עד 10, אנחנו כל כך כל כך שמחים שבאתם לסיים איתנו את השבוע הקר הזה, אבל גם הסוער הזה, גם גשם וגם דברים אחרים, על כל זה נדבר היום, ואנחנו ממש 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 שמחים שבאתם, וזאת הייתה החלטה מצוינת, כי תראו מי נמצא איתי כאן, ללי דרעי, ערב טוב, מה קורה, איך העניינים באלי? אצלכם בטח זה... סיביר מה שקורה שם. זה סיביר, כן. וגם מלא חולי קורונה, אבל אוי, מלא, אוי, אנחנו יישוב אדום. מה זה מלא? כן, אדום, אדום. עשרות? כן. וואו. יש משהו כמו 50 חולים. אז כולם סגורים בבתים, נעולים? ככה, ככה, כן. זה הכל בתוך המשפחה, זאת אומרת, כל, יש חולה אחד במשפחה ואז כולם... האמת שגם אצלנו יש עשרות גם כן. ביישוב שלי. ביישוב שלך שזה כן. מה, תל אביב? הלוואי, הלוואי אולי זה יום אחד יקרה. ותראו, מי עוד נמצא איתנו כאן מהצד החרדי, אבי גרינצייג, מה שלומך? אתה יכול למחוא לה כפיים? לא, אני מנסה. מחא כפיים בשמחה. חסר פה באולפן ה... מה, הפן החרדי? כן, כן, ממש. אני אגיד לך... כן. אתה בא מהציבור החרדי, אצלכם אין קורונה, אז אין בכלל מדבר איתך על זה. בכלל, לא, כן, לא מכירים בזה, לא מוטציות, שמוטציות. אבל אני אגיד לך, אני רואה שיש לנו בפאנל בתל אביב את אלעד וולף, והשבוע אני אקדים אותו. אה, אתה עושה ספוילר. לא, לא, כי הוא קרא לי, הוא שיתף אותי ביוזמה משעשעת לחלוטין שלו. קבוצת טלגרם שנקראת הקמפיינים, ששם אנחנו מנתחים את כל סרטי הקמפיינים של המפלגות. מומלץ להכל. חברים, עדיף נטפליקס, אל תקשיבו לאבי, אבל הוא כבר הזכיר את תל אביב ועשה לכם ספוילר מי נמצא שם, אנחנו רואים אותם שם, אנחנו נוכל לראות אותם כדי שאני אוכל להציג אותם. הנה שניהם, ואנחנו נתחיל, אנחנו נשמור את הטוב לסוף, שימו לב. ערב טוב. אבל אלעד, לא פניתי אליך. שלום, שלום. שיהיה פה סדר, חברים, מה קורה פה? סדר. אנחנו נפתח עם אלעד. יחד פה. אנחנו נפתח עם אלעד, אמרתי שנשאיר את הטוב לסוף. אלעד, מה קורה? אתה השמאלני שלנו היום. וואלה, מצוין. כן? איך בשמאל? התספקתם מאז השעה האחרונה שלא הייתי מחובר, התפצלה עוד איזה מפלגה? לא, לא, משתדלים להשתקם. הבנתי, ואמרתי שנשמור את הטוב לסוף. איתנו מירב אלחדף. כך אומרים את השם שלך, מירב? שלום, שלום. סליחה? שאלתי אם אלחדף ביטאתי נכון את השם. אלחדף, אלחדף, זה היה לזה הרבה גלגולים, אבל אנחנו משתדלים שזה יראה הכי נעים לאוזן, שישמע. אלחדף. את הפעם הראשונה איתנו פה בפטריוטים? כן, יש לי פרימיירה, היום ארגנתם לי פרימיירה בשידור. נו, אז תפרי לנו קצת על עצמך, מה את עושה בחיים, איפה עוד בא. אני אגיד פרט קטן אחד עלייך. היא התעמתה עם אהוד ברק בגן שעשועים בתל אביב, כשהוא בא לקמפיין, אני מציע לכם לחפש ברשת, אבל חוץ מזה מה? חוץ מזה, אני באה מאומנות הבמה, אני רקדנית ויוצרת ומורה וקצת בפרינג' ובתיאטרון, קצת כותבת, והכי חשוב, אימא לילדה הכי מתוקה בעולם. אוקיי, זה לא יכול להיות, כי לי יש את הילדה הכי מתוקה בעולם, כמובן, אבל נעזוב את הוויכוח הזה, נשאר חלוקים, מה שנקרא. אני רוצה להזכיר לכולכם הפטיש הצי, אבל אני לא מעוניין להשתמש בו, אז בואו לא נגיע לזה, ועכשיו אנחנו יכולים להתחיל. הסגר מתחיל לתת את אותותיו. מספר החולים עומד על קצת יותר מ-8,000 ביום, ומנגד, קצב ההדבקה ירד לראשונה מאז אוקטובר אל מתחת לאחוז אחד. ראש הממשלה ושר הבריאות הודיעו היום על חזרה לפעילות בליגות הבחירות בכדורגל ובכדורסל. בנוסף, נשקלת ההצעה לפתוח את אירועי התרבות בעוד כשבועיים. וכמובן אנחנו פותחים בקורונה, היה שבוע מאוד מאוד קשה, כמה עשרות אלפי מאומתים וגם תופעה מאוד מדהיגה של נשים בהיריון שהושפזו, כמה מהן במצב קשה. ובכל זאת, יש סימנים שמראים שאנחנו בדרך למקום טוב, ירידה במקדם ההדבקה, ירידה בחולים הקשים, התייצבות גם במגזר החרדי וביתר המגזרים, וכמובן החיסונים. אבי, כן, אני מבקש שיהיה סדר. אתה יודע למה אני אומר לך? כי אני רוצה לפנות ללי, הבטחתי לה. ללי, איפה אנחנו עומדים? אנחנו צריכים להיות אופטימיים, פסימיים, מה קורה? אני לא יודעת להיות פסימית, אז זה בעיה. אני יודעת רק להיות אופטימית. אני כן, אבל אני יודעת להיות אופטימית וקצת כועסת. כי אני, כאילו, באמת שבמשך כל התקופה המשוגעת הזאת, אני נורא נורא נזהרתי בכבוד הציבור החרדי, סליחה, אבי. ובזמן האחרון אני מרגישה שזה פשוט, כאילו, יעקב מרגי ביטא את זה בצורה מאוד מאוד חריפה היום בגלץ, הוא קרא להם רוצחים עם שטריימל. אני לא הולכת להשתמש במילים האלה, אבל יש פה בעיה אדירה. זה לא יכול, כאילו, אני לא מצליחה להבין ואפילו להתחיל להבין איך יכול להיות שאנשים שהסיפור של שמירת חיים כל כך כל כך חשוב עליהם, כשזה היה לימוד בתלמודי תורה עוד איכשהו, כאילו חינוך וזה, זה הכל בסדר. אבל חתונות,
כאילו, what the... אוקיי? בשביל זה, בשביל זה אני הבאתי לפה חרדי, יש נוכל להעמיד אותו קצת על המוקד. אני בלי שטריימל. ואני רוצה שתסביר לי, אתה לא רוצח. זה לא רק אמר יעקב מרגי, השבוע אמר ראש הממשלה אחרי התמונות מהחתונה בבני ברק, שזה מדובר בשפיכות דמים של ממש. אני אוסיף את זה. אני רוצה שתכניסתי, אבל לתוך העולם, מה קורה שם? אני אסביר. קודם כל, אני אתחיל מהבייס. גדולי ישראל, שזה אומר הרב קניאבסקי, הרב אדלשטיין, חכם שלום, כל אחד בסגנונו ובאמירתו, יצאו גם במכתבים, גם בדרכים שונות, כבר לפני כמה חודשים, ואמרו שאין שום היתר לעשות חתונות עם יותר מגרעין משפחתי מצומצם, ועם יותר ממה שמותר לפי הזה. זה מוסכמה כלל חרדית. אתה לא תמצא במיינסטרים החרדי, לא תמצא חתונות גדולות. כן, וצריך להגיד, רוב הציבור החרדי מציית להנחיות. נקודה. מה כן? יש לנו קבוצות שוליים. עכשיו, בכל מקום יש קבוצות שוליים. מה הבעיה עם השוליים החרדים? השוליים החילוניים, כשהם מסתובבים בבתי קפה וזה, אתה יודע, זה חמש פה, עשר שם, אתה לא רואה את זה במקובץ. מה לעשות, כן. פה, כשיש לך שוליים, זה פתאום איזו חסידות לא מוכרת, מביאה לך 200 איש, עומדים ככה צפופים על פרנצ'ה, זה נראה רע. זה אחד. שתיים, יש ברוך השם תקשורת שדואגת לפמפם כל אפצ'י משם, ולא ראינו את זה בכפרים. אבל זה מתכתב עם המספרים גם. כש-12,000 איש ישבו בהר הבית, לא ראינו אפילו אפצ'י במהדורות, אבל פה, כש-100-200 איש מצטופים באיזה, אז זה פותח. ועוד תירוץ, שלא יודע אם זה לזכותם, אבל חלקם הגדול עברו כבר קורונה. אוקיי, זה התירוץ, חלקם עברו קורונה, בואו נדביק גם את היתר. אלעד. כן, אני אשמור על כבודו של הציבור החרדי, אין לי שום עניין להשתתף במקלת ההסתה. אני חושב שהדברים עברו, גם אבי אמר אותם. אני רק רוצה להגיד, יש הבדל בין חמישה אנשים שיושבים בכיכר הבימה שפה מאחורינו, לבין חתונה באולם סגור. ההשוואה היא לא נכונה. אבל אתה יכול להשוות להפגנות אם אתה רוצה, כי שם גם לא שומרים על הנחיות. כן, כן, אני פה מתל אביב. אני פה מתל אביב. אי אפשר להשוות באמת דברים ספורדיים לבין חתונות מאורגנות, אבל עוד פעם, רוב רובו של הציבור החרדי מזדעזע מהדבר הזה שקורה שם. וגם שומר עם מסכות. ושומר, ולעשות את ההכללה על החרדים, זו הכללה שהיא לא הגונה. אני גם... אוקיי. אני באמת אשמור, אבל... אני רוצה להגיד שאנחנו עם לא ממושמע. אני רוצה לחבר אותך שנייה למשהו אחר, בגלל שאתה... הבחורה היוצרת היחידה איתנו כאן, מופיעה על במה, היום הודיעו שיפתחו הליגות הבחירות בכדורסל ובכדורגל, וגם מנסים לפתוח איזשהו מתווה את התרבות. את רואה את הדבר הזה קורה, זה משהו שמפחיד אותך, את החברים שלך? לא, אני דווקא שמחה. אני חושבת שעם איזושהי זהירות, אני רואה שאנחנו יכולים לשמור על איזושהי זהירות ומרחקים, והמוח היצירתי שלנו, ברוך השם, יש פה המון כישרונות, והם כולם נמצא את הדרך לעשות את זה, ואנחנו רואים שכשעושים את זה בזהירות, אז אפשר לעשות את זה. אבל רק רציתי להגיד לגבי קודם, שאנחנו קצת עם לא ממושמע, וכל מגזר צריך לקחת על עצמו את האחריות, ולאף מגזר אין את הזכות להגיד על המגזר אחר, ואני גרה בתל אביב, אני רואה גם הפגנות, גם התקהלויות בגנים, אז בואו... הרומן שהתפתח בין ישראל לבין ארצות הברית של דונלד טראמפ הסתיים אתמול עם השבעתו של ג'ו ביידן. ישראל נכנסת כעת לעידן חדש, בבית הלבן יושב נשיא שככל הנראה לא רואה עין בעין את הסוגיה הפלסטינית ואת הנושא האיראני. לפי כל הערכות, צפויים חילוקי דעות רבים מול הממשל החדש, אבל בירושלים מקווים שבשונה מתקופת אובמה, בממשל הזה הדברים יישארו בחדרי חדרים. למישהו מכם לא התעדכן, אתמול מונה או נכנס לכהונתו, נשיא חדש בארצות הברית, 46 במספר, שמו ג'ו ביידן, יש לו סגנית שקוראים לה קמלה האריס. בארצות הברית די משוסעת ומפולגת במידת מה, ובישראל אין כל כך את השסע והפילוג הזה, כי כולם די עצובים, או רובם, די עצובים שטראמפ כבר לא נמצא. ואני רוצה לפנות למישהו שיש לי תחושה שהוא לא מאוד עצוב מהליכת טראמפ. אלעד, קדימה. הנה ההזדמנות שלך, כי לא היו הרבה. שלום, ערב טוב. חגיגה. יום שמח. העולם מתקדם קדימה, או יותר נכון, חזר לתלם. חזר אחורה. קצת פחות עירוף, קצת פחות הסתה, קצת פחות רוע. במקום שמוביל את המנהיג החזק בעולם, וזה טוב, יום טוב לעולם. חזר לאנשים שלא מבינים מה הם בכלל עושים באזור ומה יש להם להגיד לאזור. אני קטונתי פה מהפרובינציה שלנו, אבל אתה יודע, אנחנו חיים בתוך עולם.
והעולם קיבל היום בחזרה קצת שפיות, אתמול יותר נכון. אוקיי. אם מישהו מכם משתכנע... להסכמי אקלים והפסקה של הטירוף. אין דבר יותר חשוב מהאקלים, שנייה אבי, אני רוצה, אם מישהו ישתכנע, אני רוצה לא לשכנע אותו חזרה. זה נכון אגב. בוא נראה את הציוץ שנייה אתמול של שגרירות ארצות הברית בישראל. יש לנו... אין לנו את הציוץ של שגרירות ארצות הברית בישראל אתמול ציצה והפכה את עצמה ליהודה ושומרון, ואז אחרי זה השתנה, הם טענו שהייתה בטעות עריכתית, ונציגת יהודה ושומרון בישראל, אולי זאת שצריכה לחשוש יותר מכל. ממש, אני רועדת מפחד. בוא, כאילו, בסדר. אז הוא שינה את השם של השגרירות. לא, לא על הציוץ שהתכוונתי, אבל על הכהונה של ביידן. לא, לא, אני יודעת, בסדר, לא, זה מלחיץ. בסדר, יהיו יותר לחצים, ולכן צריך שנתניהו יהיה בשלטון. זאת אומרת, אני חושבת שבהפוך על הפוך, זה שג'ו ביידן הפך להיות נשיא ארצות הברית, זה יוסיף עוד קולות לבנימין נתניהו, כי כולם מבינים שאין הרבה אנשים שיוכלו לעמוד מול הצונאמי שהולך לקרות פה. זה מפחיד, וזה גם האמירה של השגרירות, היא לא אנקדוטית, זה ממש ממש משמעותי, ואנחנו צריכים להתכונן לזה. מירב. שוב חוסר הפרופורציה בעיסוק בישראל וכמה היה להם דחוף לשנות את השם, זה פשוט מדהים. ואני רוצה לחזק את ללי שיש כאן אנשים באמת באמת פשרנים ופייסנים שבכלל לא מבינים, אלא באים מתוך בדעתי עמדה של התנשאות שבאה להגיד לילידים איך צריך לנהל, והם לא מבינים שום דבר, והרדיקלים מחכים להם. לפני שאני פונה לאבי, שאלה אבל במשפט, אלעד. שאלה דמגוגית, כי זה מה שבא לי לעשות כרגע. לא קצת לא נוח לך להיות בצד של הדיקטטורה הסינית, של הדיקטטורה האיראנית, ודיקטטורות נוספות אחרות ששמחות כמוך על ביידן? אני בצד של העולם החופשי. סין ידועה כעולם חופשי. זה מה שאנחנו יודעים היום על ביידן. שאיראן כמובן. עם כל הכבוד, הצד של שכרסם בדמוקרטיה, והלך למחוזות מאוד מסוכנים היה דונלד טראמפ, ואגב, והטראמפיזם באופן כללי. טראמפיזם הוא אינדיבידואלי. יש עולם דמוקרטיה. לא ביחד, מרגע. בואו נחדד רגע משהו, שנייה. טוב, בואו ניתן לאבי שנייה, חברים בתל אביב. אני רוצה קודם כל לגעת במשפט אחד של אדמר בהתחלה. הוא אמר שחזרנו אחורה, נפלט לו. נכון, חזרנו לעידן אובמה, עם עוד מינוס של ארבע שנות התדרדרות של המפלגה הדמוקרטית, שכשהיא כבר פנתה גם באזורים מסוימים לאזורים אנטישמיים לחלוטין, ואזורים נרחבים ומטרידים. נכון. עכשיו, צריך להגיד את האמת, בסוף המאבק בין הרפובליקנים ודמוקרטים בארצות הברית הפך להיות המאבק, מה שנקרא בעולם, בין האינדיבידואליזם, השיטה שמקדשת את זכויות הפרט, לקולקטיביזם, לשיטה של מדינת רווחה, של ממשלה גדולה וכולי, שזה מה שהדמוקרטים מנסים להוביל. ברני סנדרס בקצה הקיצון, וגם כלל המפלגה בגדול, וזה דבר שאנחנו צריכים לפחד ממנו, כי אם ארצות הברית תיפול למקום הזה, כולנו נסבול. אוקיי, אני כן רוצה להעלות פה שאלה אליך, אלעד, אחרי הדמגוגיה, אבל שאלה רצינית. אנחנו רואים עלייה בתקריות אנטישמיות, כמובן גם מצד רפובליקנים, אבל באופן שלא מסוכר כל כך, בניו יורק, העיר הכי ליברלית כנראה בארצות הברית, אולי למעט קליפורניה, מדינת קליפורניה. יכול להיות שהיהודים בארצות הברית צריכים לחשוש מג'ו ביידן ועלייה של גורמים? קודם כל... מאוד אנטי-ישראלים במפלגה הדמוקרטית? היהודים בארצות הברית בדרך כלל נמצאים בצד הדמוקרטי, ואם כבר מדברים על תקריות אנטישמיות, בואו לא נשכח איפה טראמפ שב הרבה מאוד מהכוח שלו. איפה? רק עכשיו איפה? במהומות בגבעת הקפיטול, למה? ראינו באיזה צד נמצאים האנטישמים ושונאי היהודים. יש פער בין מדיניות כלפי ממשלת ישראל ועוד כלפי ממשלת הימין של ישראל. אתה מדבר על חברת הקונגרס המפורסמת שבא ליהודים. לבקר פה עכשיו, את הסבתא שלה? מה זה היה בזמנו? שנייה. תשיד את הלב. כן, לסיום. לא, אבל אפשר לא להסכים עם הגישה של ביידן או של הדמוקרטים כלפי מדינת ישראל. אבל לא צריך לקנות אותה אנטישמית. כי זו גישה שהיא דומה לגישה של השמאל הישראלי. אוקיי, זה רק תשאלה בשביל שיהיה קצת חומר נפץ. אוקיי, תודה אלעד ומירב. אני רק אציין שיש חברות קונגרס, מה שנקרא זה סקוואד בארצות הברית, שאומרים שיהודים הולכים אחרי הכסף, שישראל מאפנטת את העולם. לי זה נשמע די אנטישמי. ואני אגיד לכם מה עוד נשמע עכשיו באוזן שלי, שאנחנו צריכים לצאת לפרסומות. ותחזרו, כי יהיה הרבה מאוד דברים מעניינים, פרסומות וחזרנו. תודה שחזרתם אלינו, ועכשיו, האם גלץ בדרך לסגירה? גנץ מחליט בהמלצת הרמטכ"ל להוציא את גלי צה"ל ממערכת הביטחון. בהודעת משרד הביטחון נכתב כי יוקם צוות בין משרדי בראשות מנכ"ל משרד הביטחון
שיניע את התהליך ויגבש הצעה למתכונת העברת התחנה או סגירתה. אז כמו שאמרנו, גלי צהל יהיה צוות שמונה בימים הקרובים בראשות מנכ״ל משרד הביטחון אמיר אשל, והוא יהיה מורכב מכל מיני אנשים, ותוך כמה שבועות הם אמורים להביא המלצות או להפרטה של גלי צהל או לסגירה של גלי צהל, וזה באופן מקרי, הוא מפתיע אחרי שנכנסו ימנים לגלי צהל, אבל בואו נראה מה, אם ללי חשבה כמוני, שזה יהיה לי לחבות. בדיוק, לא, זהו, זה כל כך צירוף מקרים, אני יצאתי פה, לפני שנכנסתי לאולפן, אני פגשתי פה את יעקב ברדוגו, וזה כאילו, בוא, אתה אשכרה גרמת לתחנת גלי צהל, שכבר שנים מדברים על סגירתה, אתה גרמת לסגירה שלה, זה פשוט הזוי, אמיר איבגי כמובן, כל האנשים הטובים האלה, לא רק ימנים, גם ספרדים מזרחים. אמיר איבגי, ערוץ 20, גם ספרדים וגם ימנים, זה כנראה היה too much לחלק מהאנשים, אז סוגרים את גלי צהל. מירב. התחילו לגנוב להם, אני מחזקת את ללי, התחילו לגנוב להם את התחנה, והם החליטו לסגור אותה, אבל למרות זאת אני רוצה להגיד שפו לגנץ, כי עדיין לא צריכה להיות תחנה צבאית, כאילו זה, אין שם פתחון פה לאף אחד, ואנחנו זוכרים, לאף אחד ימני כמובן, אני מתכוונת, אנחנו זוכרים מה עשו להרל סגל. אז, אבל כן, העיתוי, אלעד, אני רואה את החיוך שלך, אני רואה אותו תשמעו. מכאן. כן, כי האמת שהפתעתם אותי. חשבתי שאני אקח פה את העמדה נגד הסגירה, ואתם, אני אהיה באיזה עמדת מיעוט. כן, גם אני חשדתי לך, ו... אבל, לא, אני אגב נגד סגירת גלי צהל, כן, אבל... למה? מסתבר שבעקבות כניסתם של איבגי וברדוגו, אז אתם עכשיו נגד הסגירה. לא, אני בעד הסגירה לגמרי, בעד הסגירה. בגלל הרל, אז אפשר לסגור. אלעד, אני רוצה להראות לך למה אני בעד הסגירה. אגב, בגילוי נאות, אני שידרתי עם הרל סגל בגלי צהל, ואסרו עליי לשדר. נכון. ואני לא אמרתי שום דבר, ואיתי גם רואי עידן שאסרו עליי לשדר בגלל ציוץ בטוויטר, ועדיין אני בעד הסגירה, אני אראה לך למה, אני אקריא לכם שתראו גם אם אתם לא רואים. הנה הודעת, דוברת גלי צהל. בתגובה לכוונות הסגירה, אנחנו יכולים לראות את התגובה הזאת. הנה התגובה, אני אקריא אותה. התייחסות גלי צהל להודעת שר הביטחון. גלי צהל המציינת 70 שנה היא נכס צאן ברזל בתרבות ובחברה הישראלית. גלי צהל היא בית לחיילים, בית ליצירה הישראלית, לתרבות, לאומנות, בית לאין ספור עיתונאים מצוינים. גלי צהל היא בית לדמוקרטיה הישראלית ופרח מוגן שעליו יש לשמור מכל וכל. מה מעצבן אותי כאן? כמה יחידות צבאיות בעולם, בעולם כולו, וייתכן שגם ביקום, אתם מכירים שתוציא הודעה נגד המפקד של הצבא של שר הביטחון אבי, מה אני לא מבין? זה נורא מצחיק, זה לא יחידה צבאית. כי הם מוגנים, איתמר. זה יחידה צבאית ברמה הטכנית, אבל מה הקשר בין דיווחי חדשות לצבא? זה אחד החיבורים הכי הזויים בעולם, לסגור. אבל מה שכן, וזה עניין התזמון שהזכרתם בו, מעלה ברעיון. גם התאגיד המיותר שאנחנו משלמים עליו באמת מאות מיליוני שקלים מכיסנו על דבר שאמור להיות מסחרי לגמרי, אולי צריך לדחוף לשם כמה ימנים, בואו ננסה את זה, נדחוף כמה אנשי ימין לשם, מישהו יתחיל לגלגל את הסגירה של זה, וזהו. רעיון מעולה. לא, אלעד, איך אתה מסביר את הדבר הזה, באמת? שיעשו רק תוכן. התאגיד ערוץ מאוד מאוזן. שיעשו רק תוכן בתאגיד, כמו הסדרות הנפלאות שהם מעלים לאחרונה, אבל לא חדשות, אלא אם אנחנו דוחפים לשם כמה ימנים משלנו שסגירו את התאגיד. הוא ההוכחה בדיוק למה צריך שיבור ציבורי במדינת ישראל. שידור ציבורי איכותי של דרמות, של יצירות ישראליות. אגב, ראש מעולם התרבות, זאת הסיבה שצריך שידור ציבורי בישראל. לא חדשות עם פרשן ימני תמיד שנוספים בו ועומד בפינה, נזוף. מה זה פרשן ימני תמיד? עקיבא נוביק שהוא פרשן מדהים, וקלמן ליבסקין שהוא מגיש ומנחה ונפלא. עדיין זה מגזר. איך הגעתם לתאגיד כשאני מדבר על גלי צהל? כי רוב הציבור אין לו שום ייצוג. רוב הציבור המסורתי הימני אין לו שום ייצוג בתאגיד. וזה אותו דבר. זה לא נכון, אגב. בתור אני תומך מאוד באיזון בתקשורת, אגב. גם בסוגיית גלי צהל, כשהייתה את המתקפה על אמיר איבגי, אני אישית יצאתי בעד אמיר איבגי. אני חושב שהוא שדרן מצוין ומנחה מצוין ומנהל מחלקת חדשות מצוין. אני רוצה להראות לכם עוד משהו. בסדר, האיזון דרוש, אבל אלעד ומירב, אתם צריכים להיות קצת יותר ממושמעים. אנחנו גם לא מדברים על התאגיד, אנחנו מדברים על צה"ל, והאם היא צריכה להיסגר או לא, ואני רוצה להראות לכם את האנשים, את האנשים שיאלצו לקבל את ההחלטה הזאת. הנה, תעלה את זה, אתה לא צריך להוריד, אנחנו נראה את זה. זה האנשים שיכריעו בגלי צה"ל. שר הביטחון בני גנץ, שר המשפטים בני גנץ, שר התקשורת בני גנץ, וגם ראש הממשלה החליפי בני גנץ. אבל יש לי פה בעיה, יש לי בעיה. איך הם התכנסו בקורונה כולם ביחד? השומר על השומרים. תגיד לי, אני סגרתי ממשלה פריטטית עם 36 שרים. אני זוכר, אתה איש מרץ, אם אינני טועה, אלעד, ומרץ אני די בטוח תמכה. אנחנו הזהרנו אתכם מבני גנץ.
הזרנו אותו ועכשיו הוא יסגור לכם את גלי צה"ל. אתה יכול גם לסגור את האייטם כבר. אבל אני... כן. איתמר... בשנים האחרונות, ובייחוד בשנה האחרונה, אנחנו עדים לתופעה מוזרה ומסוכנת. דווקא מן הממשלה יוצאות התקפות חריפות, גסות, נגד מוסדות השלטון המרכזיים במדינת ישראל, המוסדות הממלכתיים שלנו. את התופעה הזאת צריך להפסיק, והדרך להפסיק אותה היא באמצעות החלפת הממשלה. אוקיי, עשינו עכשיו דבר שלא נהוג לעשות בטלוויזיה, וזה להרדים את הסופים שלנו. אז מי מכם שלא נרדם מבני בגין וגדעון סער ועמד בפרץ הכריזמה הזה, רק נגיד לו שבני בגין היום הצטרף לגדעון סער. זאת הפעם השלישית שהוא עוזב את הליכוד לטובת מפלגה אחרת, כי תמיד משהו קשה לו, אבי. שני דברים בנושא הזה. אחד, סער קצת נוהג הפוך במקובל. בדרך כלל, כשאתה פותח מפלגה, אתה מוסיף והולך. אתה מביא שם קצת חלש, ואז מישהו עוד יותר חזק, ואז אתה בום, אתה מביא ממש בסוף. הוא התחיל עם אלקין, שזה היה בום, ירד לאזור של דני דיין, ועכשיו הוא מביא, מוציא מהנפתלין את בני בגין, זה קצת משהו פה, איפה השמות הגדולים שחצריך, כאילו לראות שיהיה תפתיע. והדבר השני, יגבי בני בגין עצמו. צריך להגיד ביושר שאבא שלו במנחם, שהיה באמת איש נערץ והכל, אבל הוא זה שהשם קצת בזה שהימין לא מושל עד היום. כי כשהוא עלה לשלטון ואלפי פקידים וביורוקרטים ושופטים ואקדמיים ידעו שהם הולכים להרוס את הפקלאות, כמו שמקובל בארצות הברית כעת למשל, אוקיי? כמו שקורה בכל מדינה שיש בה חילופי שלטון, הוא נתן אורחם, הוא היה לו לב יהודי טוב מדי, והוא אורחם על כולם והשאיר אותם בעסק. גרינצייג, עכשיו אנחנו גם נגד מנחם בגין. יש לי חשד גדול שהבן שלו גדל קצת על כתפי אביו בנושא הזה, והוא גם מייצג את הגישה הזאת של בוא ניתן אוקיי, אני רוצה לדבר פה עם נציגת עולי עדות המזרח, כי יש לנו גם את מירב, אבל אני אפנה אלייך, ללי. גם את, נכון. כן, בדיוק. זה היה מתה. אני רק נראית לו. לא, נציגה בירושלים, כן. כי אני אגיד לך, יש איזה... נציגה ירושלמית של עדות המזרח. יש פיגמנט שולט בנסיכה הליכוד, שתמיד עוברים מכאן לכאן וקשה להם. למה הם כאלה? תסבירי לי. למה הם כאלה? כי, עוד פעם, זה מאוד מאוד מעניין. התיאוריה של ישראל הראשונה וישראל השנייה פה היא גם מקבלת. כן, אני כן מקבלת את ה... אני חושבת שהיא מאוד מאוד משמעותית בנושא הזה. מה, בגין זה שם מרוקאי? זה שם מרוקאי כמובן. בגין אב הוא זה שהכניס את ה... נתן למזרחים את המקום שלהם. הבדיחה עליו הייתה שהוא ראש הממשלה המזרחי הראשון. סער בוחרי, נתניהו מוצא ספרדי, מה הבא? זה לא משנה, זה לא העניין. עוד פעם, תקרא את התיאוריה של אבישי מלחמים ותבין את מה שאני אומר. אבל אני אומרת שאני אתמול, סתם, במקרה השתתפתי באיזה פאנל עם ג'י קול ושלום עכשיו. אני הייתי הנציגה של הימין כדי להסביר למה אנחנו ממשיכים להצביע ימין. למה עם ישראל ממשיך להצביע ימין? כי יש לו שכל? שאלה, כן, כי יש לו שכל. זה בערך מה שאמרתי, אבל אני גם אמרתי למה השמאל לא מנצח. ולמה השמאל לא מנצח? כי הוא כל הזמן תוקף את נתניהו והוא חלול לחלוטין. עיין ערך הרעיון המופלא שגדעון לוי נתן היום לשי גולדן. אני ממליצה לכולם להסתכל ביוטיוב. אין לו שום דבר לתת. וגדעון סער עושה את בדיוק את אותה הטקטיקה של השמאל. להגיד, רק לא ביבי. וזה לא ילך. כן, הוא באמת לא מצליח כל כך בסקרים. ללי, אנחנו הולפנו הרבה מדי שנים. אני חושבת שבני בגין הוא בדיוק מייסדים את מפלגת הסיוט הישן, שאנחנו מאולפים כל כך הרבה שנים, פשוט להגיד תודה ולשמוע מה בעצם ההגמוניה אמורה לומר לנו, ואיך אנחנו אמורים להתנהג, ולהיות ממלכתיים. אלעד? ללי אמרה דברים נפלאים, רק שלא הבנתי, בני בגין וגדעון סער זה השמאל. לא, לא מדינות של השמאל. לא אמרה את המילה השמאל. כי הם משתמשים בטקטיקה של השמאל. בדיוק, זאת הבעיה שלי. זאת הבעיה שלי, אני רוצה דווקא... זה פשוט מטומטם. לא, אבל אלעד, תן לי לחדד שנייה, אלעד. אני רוצה לחדד ותגיד. שמתלהב מדמויות כמו בני בגין. או, יפה. אני רוצה באמת לשאול אותך, גם כמי שעוסק בקמפיינים פוליטיים, איך אתה מסביר באמת את המעבר של הנסיכים הזה, שלי לבנת לא עברה, אבל בני בגין וציפי לבני, לא לשמאל, אבל המעבר כאילו למקומות אחרים, וגדעון סער ורוני מילוא לפני, ודן מרידור וכו' וכו' וכו', מה קורה שם? יש פה ערבוביה של דברים. יש אנשים שאולי השתנו בעמדותיהם והתפקחו או לא התפקחו כל אחד לשיטתו. לפעמים אני מאמינה שהייתה פעם ממלכתיות אמיתית. ויש אנשים, ובוא, גם צריך להגיד את האמת, הליכוד זז מאוד ימינה, ויש אנשים שלא מרגישים שם בנוח. יש אנשים אגב שלא מרגישים... אז יש פה תיק 4,000, זה תיק 4,000 המתים. על מי? ראש הממשלה בנימין נתניהו ושרת התחבורה מירי. הקדים אותי הבאזר, כאילו, אני הקדמתי אותו.
מה שאתם ראיתם כאן זה קטע מתשדיר תעמולה של מפלגת ימינה, שהיא כמו אגב מפלגת שר ממה שראיתי בימים האחרונים, החליטו להתביית על דמות אחת בליכוד שקוראים לה מירי רגב. אוקיי, אנחנו בעצם חוזרים לאותו דיון, אגב אני אתן לכם מאחורי הכלים. אתה יודע מה, אני אשאל את, עוד פעם את אלעד, אני אשאל אותו בתור קמפיינר. זה דבר מבוסס סקרים, מה שאנחנו רואים כאן, נכון? זאת אומרת, זה לא סתם בחרו את מירי רגב. כנראה, בוא, אם השם של מירי רגב חוזר על עצמו כל כך הרבה, אז כנראה שיש פה איזה סקר עומק. אני חושבת שכל המוסדות הכשירו את הקרקע, הזרוע התקשורתית, והכשירו את הקרקע שפשוט אפשר לצחוק על מירי רגב, וכולם פשוט הצטרפו לזה בלי שום בעיה, כי זאת מירי רגב, וכבר אנחנו יודעים מה הדמות שלה, אני מאוד מאוד רוצה לבוא ולהגן פה על הקלות לתקוף את מירי רגב כאישה ומזרחית, וזה נכון, אבל מירי רגב מאוד מקשה עליי עם זה, כי היא פשוט, אני לא יודע אם ראיתם השבוע את הרעיון שלה בחדשות 13 אחרי הפרת הנחיות הבוטה שלה עם הצוות שלה, זה היה מביך. לא, אני רק נכנסתי להעיר להם. כן, אבל אלעד, אלעד, תן לי לאתגר אותך פה. זה מביך. אז אני חוזר לזה שכולנו. מירב, תני לי לאתגר אותו. בוא נחכה שהדילי עבור. הנה הדילי עבר. אני אתגר אותך קצת. כי אני זוכר שופט עליון. יאללה. אוקיי, שופט עליון בשם חנן מלצר, המשנה לנשיא בית המשפט העליון. הפר את ההוראות, שיקר, ואז מצאו איזשהו משהו. אני לא זוכר שצלבו אותו באולפנים, אני לא יודע אם מישהו יעשה נגדו תעמולת בחירות, ואם יעשו בטח יגידו שזה הסתה. אז אולי כן יש כאן איזה איפה ואיפה קלה. זה בדיוק כמו שרציתי לשאול. קודם כל, אני לא זוכר מה הסיפור עם חנן מלצר, אז אני לא רוצה לפתוח, אבל אני... אז תשאל את עצמך למה. אבל אני כן אגיד, אני כן אגיד, פתחתי ואמרתי. זה בדיוק העניין, למה אתה לא שמעת? למה אתה לא זוכר? כי זה לא פתח מהדורה החדשות. כי לא עשו על זה קמפיין בימינה שלא מכניס לגה אחרת. אז לכן אתה לא זוכר את מה שחנן מלצר עשה. אבל ברור, ברור שיש פה עניין שמדובר באישה ומזרחית וכולי. אמרתי את זה בפתח הדברים שלי. אבל מירי רגב לא מקלה על האירוע הזה עם ההתנהלות שלה. אוקיי. צריך להגיד את האמת. מירי רגב עושה מה שהיא רוצה. היא מתנהלת בחוסר אחריות. אבל היא לא יחידה. והיא זורקת את האשמה על כולם. שוב אני אתן לך את כל הבמה. כן, ואגב, אלעד ומירב, אלעד ומירב, תיארת פה בערך את כל הפוליטיקאים. אני רוצה לאתגר אותך דווקא במה שאלעד אומר, אוקיי? כן. יכול להיות שמירי רגב, בלי קשר להיותה מזרחית, ואישה גם אם מסכימים עם התזה, היא באמת מקשה קצת. יכול להיות שזה לא סתם שהסקרים שמוליכים את הקמפיינים האלה מתבייתים עליה. יכול להיות, יכול. תראי, זה שבצרפתית אומרים אלה פעלה לא גדוס הבוש, זאת אומרת, אלה, היא מדברת בוטה, בסדר? וזה מאוד מאוד מקשה על הרבה אנשים. נכון, אולי היו רוצים שפוליטיקאים הם יהיו אנשים מאוד מאוד עדינים וממלכתיים, כמו זה, שעכשיו זה לא נהוג לומר. זה לא בוטות, זה השקרים, לא, היא דמות, זה התרבות הפוליטית. מסוימת שמאוד מאוד קל להתביית עליה. רגע, האם מה שמפחיד נכון. אותי, מה שמלחיץ אותי קצת, זה שימינה החליטו שהאלקטורט שלה לא אוהבת מירי רגב, ולכן צריך להכניס, אז להכניס אז בה. אז אני רגע, אז אני רוצה וזה מעניין אותי, וזה מחשוב אותי. זה שגיאה גסה שלהם. זאת שגיאה גסה של ימינה, וגם של סער, ואני אסביר גם למה. קודם כל, זה יחזור כבומרנג בגלל הקטע הזה שהיא מזרחית ואישה, ויתנו את זה ויגידו וזה, וגם אם זה מדבר קצת למצביעים של המרכז, בסוף מה מניע אותם? הם לא מצביעים נגד רגב. אגב, לא יחידה, יש את גם את מיקי זוהר ודודי. אבל אנשים לא מצביעים בשביל נגד אדם שנמצא במקום שלישי או רביעי או 17 ברשימה. אני לא חושב שזה אגב דרך המרכז, אני חושב שהם מוצאים את זה בתוך הימין. והם לא מצביעים לקלפי, אם זה לא רק לא ביבי מבחינתם, ולכן לדעתי הם מפסידים פעמיים בסיפור הזה. נכון, אגב. אני חושב שבדיוק שם, אני לא חושב שסקרי העומק על מירי רגב, אני משער שהם לא מוצאים את זה במרכז שמאל, אני משער שהם מוצאים את זה כנקודת חולשה של ימנים בתוך הליכוד. אבל זה עוד הפעם הנסיכים, זה עוד הפעם המבט המתגזר. אני לא מכיר ימני שיעדיף את רייסר, אנחנו גם צריכים לשאול את עצמנו כחברה למה זה יותר קל כלפי נשים, וגם מירי רגב צריכה לשאול את עצמה איך הגיעה למעמד הזה. טוב, טוב, נראה לי שמירי רגב קיבלה את מנת התאמ המעולה שלו היום. לפני שנתקדם אני אגיד לכם שאני חושב שהיא גאון, באמת, אישה גאון ממש. אני חושב שהיא יודעת בדיוק. לצלם! לצלם! اوكي
אוקיי, זה היה עימותים היום בבני ברק, שצריך להגיד, זה היה מראה שלא נראה פעם ראשונה השבוע, זה קרה עוד כמה פעמים השבוע, עימותים קשים עוד היה פעם אחת באשדוד, ובירושלים היו עוד מראות כאלה, עימותים השוטרים שבאים לסגור מוסדות, שמפרים את הסגר ומסכנים בעצם את עצמם, את השוטרים, את הילדים שלהם, את הסבתות שלהם, את הסבים שלהם, ואחרי זה גם מתנהגים, לרוב באלימות מילולית צריך להגיד, אבל גם ראינו אלימות פיזית, כנגד שוטרים. אני פונה אליך, אביב, אני רוצה לתת עוד קומה, כי כבר דיברנו על זה פחות או יותר. אני אכנס לקומה נוספת. התפרסם היום סקר בכיכר השבת, לגבי עמדות של חרדים הקורונה, רובם כמובן חוששים מהקרע, אבל היה שם משהו שאותי עניין, חרדים ספרדים חוששים מחילול השם הרבה יותר מהחסידים. אוקיי? נכון. תנסה לעשות לי סדר. בוא נעשה רגע סדר. יש שלוש קהלים מרכזיים בציבור החרדי, ספרדים, ליטאים, חסידים, אוקיי? הספרדים ורוב מוחלט של הליטאים נמצאים באותה סקאלה שהיא יותר זהירה מהציבור הכללי, בסדר? אני רואה את המשפחה שלי, את החברים שלי, שזה הציבור הליטאי הקלאסי, הם ברמה של פחד שאנשים לא יצאו מהבית שנה, אוקיי? הם לא יוצאים רק מה שהכרחי ורק ברמה הכי זה. זה הרוב המיינסטרים החרדי. הציבור החסידי קצת לקח את זה במקום יותר זה, כי אורח חייו גם מותנה יותר קהילתי, אז לקח לו יותר זמן להיכנס לזה, ואנחנו יודעים שיש חסידויות שפחות זה וכו'. ובתוך הציבור הליטאי, וזה מה שראיתם כאן, אני לא יודע אם יש חלק שזיהו בכל, אבל אלה שצועקים נאצים פה צעקו נאצים גם לפני שנתיים שלוש, כי הם חסמו כבישים, אם אתם זוכרים. זה אומר זה תחביב שלהם. זה קוראים להם הפלג הירושלמי. זה קבוצה שהיא אנטי-ממסדית במהותה. גם זכות הקיום שלה, כן, זכות הקיום שלה הוא אנטי-ממסדיות. לא שמעתם עליהם בתקשורת כבר שנה, אז היה צריך איזושהי סיבה לשמוע עליהם הזה. ועוד פרט אחד שחשוב, יש כבר מי שישב ועשה את רשימת הנפטרים בציבור החרדי לפי קטלוג פנימי של הדתיות. כן. וכמובן שגם לקבוצות החסידיות מסוימות וגם לקבוצה הזו של הפלג יש נוכחות גבוהה מאוד ברשימת הנפטרים, חסרת פרופורציה לאחוז שלהם באוכלוסייה. אוקיי, אני רוצה שנראה שנייה עכשיו ציוץ של נפתלי בנט, בואו נראה אותו, אני אקריא אותו שוב פעם. למה בתי הספר חילוניים ודתיים סגורים ובתי ספר במגזר החרדי פתוחים? כי אין הנהגה בישראל, פשוט אין. פוליטיקאים פחדנים שרואים רק פוליטיקה ומנותקים מאזרחים. בממשלה שנקים נדאג לכל אזרחי ישראל בצורה שווה ונאכוף את החוק על כולם בצורה שווה והוגנת. בוא נביא את השינוי. ללי, בנט משחק פה איזה משחק כי הוא כאילו תוקף את החרדים, כן. אבל אני לא רואה אותו מדבר על גפני, בטח לא על הרב קניאבקי, ולא על ליצמן, הוא משהו מומם. אבל השאלה שלי ילך נעלה עוד קומה. מה אנחנו עושים מבחינת ימין, עד כימנית, עם החרדים, שהם באמת, אני חושב שקצת גרמו להרבה אנשים להתרחק מהם במשבר נכון, הזה. נכון, תראה, אתה דיברת על הסיפור על הנושא הזה של חילול השם, וזה לא בכדי שדווקא הספרדים ודווקא החלק מהעולם הליטאי רואה את הנושא הזה של חילול השם כבעיה מרכזית. למה? כי הם הרבה יותר מחוברים לכלל. הם הרבה יותר מחוברים לישראלים, לישראליות, למדינה, ומבחינתם, והם רואים את עצמם כחלק מזה. האחרים לא מתייחסים לזה. איך אנחנו יכולים? אני חושבת שנצטרך לתקוף אותם בכיס. לא תהיה ברירה אחרת. זאת אומרת, כנסות כנראה לא עושות את זה. יצטרכו לפגוע בתקציבים שהם מקבלים במדינה. אני חושב שזה אפילו יותר עמוק, ואני דרך ציבור חרדי יצטרך להתמודד. אני רוצה להראות לכם מישהו מצד החילוני שלקח את זה, ולא רק את זה, קצת יותר מדי רחוק. בואו נראה את הדבר הזה. זה, הנה הוא עולה, אורי מסגב, מעיתון הארץ היום. איפה השמאל שיצית אינתיפאדה חילונית? החרדים הביסו את מדינת ישראל בלא תנאי. הם חלק מהמדינה, לכן פגיעתם רעה ומחריבה במיוחד. ככה זה שהגוף תוקף את עצמו, למעשה קורא לחרדים. האיש הזה צריך להיכנס לכלא. ככה שאורי מסגב קורא לחרדים פה מחלה אוטואימונית, אם אני מבין נכון. לו היה מרחף מעל ישראל איום חיצוני, אסטרטגי בסדר גודל של החרדים, הוא היה מטופל בכל דרך אפשרית, מדינית, פוליטית, ביטחונית. פה הוא קורא, לא יודע, לפעול צבאית מול החרדים. קדימה, אני לא מסוגל להמשיך לקרוא את הטקסט הזה. אם אתה היית מפרסם כותרת, איפה מי שיצית אינתיפאדה יהודית ביהודה ושומרון, היית כבר עכשיו בכלא, כולל המול של העיתון, כולל המדפיס שלו והמחלק של העיתונים בשטח. העובדה שהאיש הזה עוד לא נעצר ונחקר על הכותרת הזאת ועל ההסתה הזאת. יכול להתפרץ. הסתה, זה נקרא הסתה פרופר, הסתה לרצח, לאלימות, לכל דבר שהוא. והשנאה גם ככה גודשת פה את העסק, והוא בא ושופך על זה שם מרותח ומביא את הפתילה. אין מילה אחרת, פשוט שנאת תאורה שגם, אגב, העובדות שלו שגויות גם. אני אגיד לכם למה אני לא מתפרץ. כי אני לא רוצה להתפרץ לדברים שאתם אומרים, הם נכונים, ואבי עשה פה סדר בעולם החרדי, והכל, הוא צודק. וההכללה הזאת של לבוא ולהגיד, החרדים, לא, אבל אלעד, יש כאן משהו קצת יותר גדול, יש פה ממש קריאה לאלימות ממסדית נגד החרדים.
אני רוצה להרגיע את אמרת מיסגב שהתחילה איתיפאדה החילונית זה כשלעצמו דבר נורא. עכשיו, כשזה מגיע מאנשים כמו ליברמן שבנה קריירה שלמה על הסתה וגזענות ופשוט החליף מערבים לחרדים, אז זה אותו טריק, זה פשוט אותו טריק, זה אותו טריק, ממנו אין לי ציפיות. אוקיי, גם לי יש טריק, אתם יודעים מה הטריק שלי? יש לי בעיה עם מישהו שמחו לו כפיים על זה כשהוא זה היה ערבי ועכשיו מתעזק, אבל זה סיפור אחר. צריך להגיד למיסגב פשוט לנשום. השאלה שלי עם אנשי השמאל, לא ביחד, אנשי השמאל פנימה הביתה שלא מזדעזעים מהסתה ומגזענות ומהכללה. אוקיי, מצוין, אני אוהב מה שקרה כאן. אגב, אני רק רוצה להגיד את זה. עובדה נחמדה, אורי מסגב, עם כל ה... זה פשוט אלימות מילולית, מה שהוא עושה שם. יש לו קעקוע גדול של אימג'ן. איש, בלי גבולות, בלי זה, ובואו נאהב את כולם. כנראה שחוץ מהחרדים. ויש דבר אחד שאי אפשר להסתדר בלעדיו. פרסומות. אנחנו נצא לפרסומות ונחזור אליו, ונראה ומשיכו לדבר. את השכן שלי אני לא סובל. ועכשיו, תראו מה אומר מישהו שמאוד מפתיע שאומר את מה שהוא אומר. העניין הזה של רק לא ביבי, כשרק נולד העניין הזה, הוא בעצם בא לחפות על כל הריקנות. כל הריקנות של המחנה הזה, שאין לו לא מה ולא מי להציע, נדבק לעניין הזה של שנאת האחר, במקרה הזה נתניהו, האויב החיצוני שתמיד מאחד את השורות, וזה הפך לסמל. ועולים על בלפור ועומדים עם הדגלים השחורים ומנפחים צוללות ומחזיקים דגלים שחורים והכל בשם הדבר החלול הזה שרק לא ביבי. למה רק לא ביבי? זה היה גדעון לוי ואני רוצה להראות לכם דווקא משהו, עוד משהו שהוא אמר היום, זה היה בתוכנית. אוקיי, אוקיי, אנחנו נתקדם. גדעון לוי מדבר על הרק לא ביבי ודברים כאלה. מה, התפקחות או סתם ויץ? מי המפלגה שהכי מפתיעה, אתה יודע? זליכה, הכי מתקרב לאחוז חסימה על כלום לכאורה. על כלום לכאורה, מה הוא מוכר, זה לא שהוא איזה דמות איזה, כי הוא היחיד אגב שמנסה למכור משהו שהוא מעבר לרק לא ביבי, לא איזה גאונות גדולה, פשוט להגיד משהו מעבר לרק לא ביבי. ושים לב לעוד משהו מעניין, הקמפיין של נתניהו, בניגוד לקמפיינים הקודמים, הוא קמפיין פוזיטיבי. הוא משאיר לכולם את להיות נגטיב, לפמפם את הרק לא ביבי ולריב מי יותר רק לא ביבי. והוא הולך על הפוזיטיב, אני אהיה מנהיג של כולם, אני אהיה זה, ולדעתי דווקא אחרי הקורונה זה דבר שיכול לתפוס ולהפתיע. מירב. אני חושבת שזה תענוג היה להקשיב לגדעון לוי, ויש יושר בשמאל, וזה תענוג למצוא את היחידים שהם ישרים, אבל אני רוצה להגיד שבקשר לרעיון היה משהו שכל כך, כל כך אהבתי, שהוא אמר שהוא יושב עם ביבי נתניהו, אז החדר מלא בו, ואני חושבת שהשנאה הזאת פשוט גורמת לנו להפסיד את האינטלקטואל ואיש הרוח שנתניהו הוא, וממש ממש חבל. אז שווה להקשיב לגדעון לוי. אני, אגב, רוצה להגיד, אני לא יוצא נגד גדעון לוי מהסיבה הבסיסית שלפני חודשיים בערך פרסמתי מאמר שקוראים לו ביביזם השמאלני, ומדבר על זה שהשמאל מוותר על האידיאולוגיה שלו לטובת המטרה של התהלכת נתניהו. יש לו אידיאולוגיה, הוא ויתר עליה. יש לו אידיאולוגיה, הוא ויתר עליה. גדעון הציע שמאל לא ציוני, פוסט ציוני. בסדר, גדעון יש לו את הרעיונות שלו. אבל אני אומר, יש אידיאולוגיה לשמאל, יש אנשים שוויתרו על האידיאולוגיה הזאת בשם המטרה של הדחת נתניהו, ואגב, וזאת הסיבה שהשמאל מצטמצם. אפשר לא להסכים, אבל לפסול בן אדם, וזה נכון. לפסול בן אדם, להגיד, אנחנו לא יושבים איתו אפילו, אפשר לא להסכים, אבל דה-הומניזציה למנהיג בקנה מידה שכזה. יש סיבה לפסול אותו, אבל הסיבה שפוסלים אותה... לפסול את הדרכו, לפסול את דרכו. בדיוק, הסיבה שפוסלים אותו צריכה להיות הסיבה שבגינה מחליפים אותו, ולכן צריך להציג אלטרנטיבה אידיאולוגית פוליטית. אבל אין כרגע, נכון? עכשיו, אני רוצה להתחבר, שנייה, להתחבר לדיון שהיה קודם. עם הציבור החרדי, יש אנשים בציבור החרדי שהמפלגות שלהם פועלות נגדם ומסכנות אותם, והציבור החרדי מבין את הסכנה של הקורונה, ולכן היה גאוני מצד השמאל לא לפחד לפנות לציבור החרדי, לגנות את ההסתה, או מצד הרבה מאוד מנהיגים פוליטיים. כן, אבל אלעד, אני אגיד לך מה הבעיה עם זה. והנה אנחנו רואים שבנט לצורך העניין הלך בדיוק הפוך. אני אגיד לך מה הבעיה עם זה. לכו לציבור החרדי. הם באמת לא אוהבים את החרדים, אבל. אני אוסיף, רגע, אני רוצה הבעיה היא שהם באמת לא אוהבים את הציבור החרדי, זאת האמת האמיתית. לכן ליברמן
ההנהלה. לכן כל פעם שהשלטון עבר מימין לשמאל מאז 92, זה בקמפיינים אנטי-חרדיים של שינוי, ויותר מאוחר יאיר לוין. אני אוסיף, רגע, אני אוסיף לך שאופר שלח שמנסה לרכב על זה, של אני כאילו לא מפחד מהחרדים, וזה, הוא היה סמן הכי קיצוני ביש עתיד נגד החרדים. זה קמפיין על אידיאולוגיה, הוא ולעזר שטרן ואתרה גרמן. שתיים הם כבר לא בסיפור, אבל... אתרה גרמן. טוב, יעל גרמן. יעל גרמן, סליחה, טעות, מתנצל בפני אתרה. בכל אופן, ברגע שאופר שלח בא ואומר כזה דבר, זה קצת לעג לרש כל הסיפור הזה. אוקיי, ללי, משהו חשוב יש לך? יש לך משהו להציר? אז רזת לבד? זה מאוד מעניין אותי שכאילו כל שאר המפלגות אין להם הרבה מה להציע חוץ מזה. לביבי, מה לעשות? יש לו הוכחות מוכחות ותוצאות, זה בעיה. אוקיי, אנחנו יכולים להתקדם אם אתם שואלים אותי. נכון, אי אפשר להתווכח עם זה. קונטרול, אפשר להתקדם? או שלא. אפשר בזה, אפשר מה שאתם רוצים. בוא נדבר. יאללה, מה נשמע? נמשיך לדבר. בוא נמשיך לדבר. יש לי עוד מה להגיד להוסיף על הסיפור הזה של שנאת חרדים. כי גם בנט פתאום מנסה ללכת על הכיוון הזה, וסער פתאום קצת מתרחק ככה מהמפלגות החרדיות ומצהיר כל מיני הצהרות. אבל אבי, די, בוא נאתגר. אם אנחנו כבר מדברים, די, בוא, זה קל. וזה ימיס את עצמו, זה נושא שימיס את עצמו, אתה יודע? תן לי. אתה יודע מה אני עושה עכשיו? נו. באזר. אוקיי, זה תשדיר של מפלגת הציונות הדתית, שהיא בעצם היחידה שתומכת במאבק ההתיישבות הצעירה, או מה שאתם מכירים, מאחזים ביהודה ושומרון, שמבקשים שיסדירו אותם סוף סוף. אגב, שבוע שעבר הסדירו שניים מהם, נופן נחמיה ועוד אחד שברח לי שם שלו. ללי, עוד שנייה תזכיר לי, אבל ללי, אני רוצה למקד אותך. את לא תזכירי לי? אוקיי, אני אזכר עוד מעט, לא לדאוג. חברים, יום ארוך, הזיכרון שלי לא כרגילו. אני רוצה לשאול אותך בנקודה הזאת. הציונות הדתית, כמו שבצלאל סמוטריץ' מייצג אותה, אני חושב שהתשדיר הזה דווקא מסמל את הכישלון שלה. כי זה הצטמצמות של ההצטמצמות של ההצטמצמות לתוך יהודה ושומרון, ובתור מתנחלת אני רוצה שתגידי לי מה יש לך להגיד על זה. תראה, בסדר, אני לא יודעת, הסיפור הזה של ההתיישבות הצעירה, אני כמובן תומכת מאוד, כן. מאוד, מאוד, ואני לא חושבת שהציונות הדתית היא מפלגת הציונות הדתית. זה הולך להיות מאוד מסובך כל הקמפיין לדבר על זה, שהיא היחידה שתומכת בהם, זה ממש לא נכון. לא, מבחינת קמפיין. מבחינת קמפיין. אבל אני אומרת עוד פעם, זה בחירה של סמוטריץ'. סמוטריץ' בוחר להצטמצם לדבר הזה, כי הוא לא רוצה, הוא רוצה להתנתק מבנט, וזה הדרך שלו. אוקיי, זה היה מספיק לנו, ואנחנו חייבים לצאת להפסקה. הפסקה ממש, ממש קצרצרה של פרסומות, ואנחנו חוזרים. ועכשיו שימו לב למועמדת של בוגי חדשה, מה היא אומרת? כמאן בנת, למה בנג'יב, נגול אחנה מה הפקרת? ان يكون في زواج من امراه ثانيه بشرط ان الرجل يكون عادل ان الرجل يحترم الزوجه الاولى ويحترم الزوجه الثانيه انا بفكر ان احنا كنساء ما جبنا شيء وهذا الزواج موثق وهذا الزواج כזה המועמדת החדשה במפלגתו של בוגי אלון, והיא מדברת היום, כמו שאתם רואים, בצורה די חביבה לפוליגמיה, וזה מצטרף לעוד מתמודדת של בוגי אלון, גם מהמגזר הערבי, משבוגי כינה ערבי, כן? שהוא היה חשוד בפרשת שוחד, ונופה מהרשימה, אבי, איך קורה בכלל דבר כזה? הוא צריך פשוט להסיק, שמישהו ילמד, יהודי מבוגר, שמישהו ילמד אותו לעשות גוגל, וגם רצוי, אם אתה בוחר נציג במגזר הערבי, תבקש מישהו שיעשה לך גוגל בערבית גם. נכון, אני חושב שהיה לי את הפועל. כי זה פשוט נפילה לא נעימה כזה, אתה יודע, באמת, גוגל פשוט. יש בזה משהו, אבי צודק, יש בזה משהו מאוד פטרוני בזה שזה קרה לו פעמיים. כן. תביאו לי איזה כמה ערבים. בדיוק. כן, מישהו עם כפייה. תעמיסו, תעמיסו. אישה עם כפייה, קדימה, בואי נכנסי לרשימה. בסדר גם בגלל זה, הוא כינה אותו בוויינט הערבי. האמת שזה היה מאוד מאוד מביך. אני רוצה להזכיר, אלעד, שגם בוגי היה חבר במפלגה שהמפלגה שלך תמכה בו להגיע להיות בעמדות בחירות במדינת ישראל. אולי אתם... עושים חושבים. אולי אתם כאילו לא ממש גם בוחרים טוב כמו בוגי את המועמדים שלכם. אתנער ואומר שזו אינה המפלגה שלי, הייתי דובר מרץ, אינני עוד. אני יכולה להגיד משהו בתור הבקה? אני יועץ תקשורת חופשי ומשוחרר. כן, את יכולה בזריזות מאוד, מירב. אני מתחילה לתמוך בזה. לא, סתם. אני רוצה לשאול, האם לבוגי יש משפחה שתחזיק אותו, שתרסן אותו, שתשכיב אותו לישון טוב טוב בלילה? אני חושבת שזה מזמן הגיע הזמן. איזה לב יהודי רחום יש למירב. אבל בתור הבקה אני מתחילה לחשוב ש...
אבל אגב, אם מדברים על בוגי שנייה ברצינות, ודיברנו על הסיפור של גדעון... אבי. כן, יש בשורה טובה של רשות מקרקעי ישראל, פרסמה מכרזים לבניית 2,600 דירות בירושלים ובשטחים, ואני רוצה לשים דגש על מקום שקצת כשל בשנים האחרונות, ועכשיו עולה שוב לכותרות, ויש לו פוטנציאל להצליח. העיר עמנואל, עיר חרדית, קצת דשדשה, וכעת יש שם קבוצה של כמה מאות משפחות חסידיות שקנו שם דירות והולכות להשתקע שם. איזשהו פוטנציאל נדלני טוב, וגם פוטנציאל של עיר שתתפתח ותגיע רחוק בעזרת השם. כן, לא הכינו אותי לדבר ראשון, בסוף שני. אעשה פרסומת לי ולחברי אבי גרינצייג היקר. יש לנו ערוץ טלגרם מופלא, שקוראים לו הקמפיינים 2021. כל מה שראיתם היום שדיברנו על קמפיינים ומה נכון, מה לא נכון, אז אתם יכולים להיכנס לערוץ הטלגרם שלנו, לראות את הקמפיינים ולקרוא מה אנחנו חושבים עליהם. זה די מגניב. שתי נשים חרדיות נכנסו לעולם הפוליטיקה בסערה השבוע. רחלי מורגנשטיין, שהיא הולכת לנהל את הקמפיין של העולם החרדי בימינה, והילה חסן לפקוביץ', שהולכת להיות משובצת במפלגה של עם שלם, והן שתי חברות מדהימות שלי, ואני מאחלת להן המון המון בהצלחה, כי חשוב מאוד שהקול הזה של נשים חרדיות שרוצות להיכנס לפוליטיקה יישמע. מירב. חזינו השבוע בכמה מופעים מרנינים של כפיות טובה כלפי טראמפ הנשיא, שבאמת היה כל כך טוב, ולא הבנתי מה כולם חוגגים בלכתו. זה דבר אחד. ודבר שני, גם לחיאני ודיין כלפי ביבי נתניהו. אתם יכולים לעזוב מפלגות והכל, אבל למה לטנף? חברים, זה לא מחמיא אף פעם למי שעושה את זה, אף פעם. ועכשיו נעבור לפרשת השבוע, שהיא פרשת בוים, אני טועה. פרשת בוים, ימי נכון. ימי שובבים, יש לך דקה. נראה אם אוקיי, אתה עושה לנו כתוב, בדקה. וגם ערב רב עלה איתם, וצאן ובקר מקנה כבד מאוד. ועל זה אומר המדרש, שעל זה הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול, על הפסוק הזה של יצאו עם ערב רב. מה הכוונה? מה המשמעות? אז שמעתי מהגאון רבה של מרוקו, הרב יושעיהו פינטו, הסבר יפה. הוא אומר כך, אומר, הרי אנחנו יודעים שבשביל לשמר און אתה צריך לתת צדקה, אחרת האון מתבזבז. אבל כולם עשירים, יצאו ממצרים, כולם עם שלל גדול, למי יתנו צדקה? יצאו איתם ערב רב שהתגיירו, הם לא היו יהודים קודם, הם לא יצאו עם שלל גדול, עכשיו היה גם למי לתת צדקה, היה איך לשמר את ההון גם. יפה. שכוח עצום, קפיטליזם גם בפרשת השבוע. אנחנו עומדים להיפרד ממך, אני רוצה להגיד שלום ללאלידה, ולפני זה אני אשאל אותך, קודם בטיקטוק דיברת על אישה חרדיה שקוראים לה חסן לפקוביץ'? אילה חסן לפקוביץ'. אילה חסן לפקוביץ', אהבתי את זה מאוד. תודה רבה ללי חסן דרי על הערב המפלא הזה. אין בעיה, אני הייתי מרוצה מזה. זה היה כי הייתי מרוצה. אני מזכיר לך שהמקום שאת רואה יהיה מחלוף דרי. אבי חסן גרינצייג, תודה רבה. תודה רבה לכם, אלעד חסן וולף שם בתל אביב, ומירב אלחדף לפקוביץ'. תודה שהיית איתנו, היה חוויה גדולה. קיבוץ גמליות, איזה יופי. ותודה לכולם, ותודה גם לכם, ומיד אחרינו אני מאוד ממליץ לכם להישאר, אני ראיתי חלקים וזה כדאי. יורם גאון יושב עם עודד מנשה בתוכנית סוגרים שבוע. אל תחמיצו את זה, היה שם מאוד מאוד מעניין. שיהיה לכולכם שבת שלום, וערב טוב ושקט, ובריאות וחמים. שבת שלום. שבת שלום.